בשבועות האחרונים, השיעורים האחרונים, עסקנו בזרמים בהגות היהודית המודרנית, שאחד המאפיינים המרכזיים שלהם זה שהם לא מביעים נאמנות מוחלטת, ראשונית, אפריורית להלכה. הדברים האלה נכונים גם על הרמן כהן, גם על בובר, גם על רוזנצוויג. אגב, יש ביניהם הבדלים על היחס להלכה. כמו שאמרנו, בובר רואה בהלכה מכשלה להתנסות לחיים הדתיים, החיים המיידיים, הישירים. יש ביניהם איזשהו מיסוד שמשחית רוח דתית מקורית, מפעמת. הרמן כהן ורוזנצוויג היה להם יחס אחר להלכה. רוזנצוויג ראה בהלכה מרכיב חשוב, מרכזי בקיום היהודיים, כי בבחינת דרך, לא בבחינת מערכת שצריך או לקבל אותה כולה כפי שהיא או לא לקבל אותה. הדברים האלה נכונים גם ביחס להגות היהודית החילונית הלאומית, בוודאי, זה נכון על אחד העם, על ברדיצ'בסקי, על ברנר שעסקנו בהם, שראו בהלכה ודאי משהו שאינו מחייב. הם פסלו את רעיון ההתגלות כרעיון טרנסצנדנטי שקובע מצווה שאין לזוז ממנה. הם כמובן ראו ביצירה ההלכתית פרי רוחו הלאומית של העם היהודי, וברדיצ'בסקי וברנר בוודאי גם היו מאוד ביקורתיים לפרויקט ההלכתי כאתוס. ביססו את היהדות שלהם על זהות לאומית חילונית מובהקת. היום אני רוצה לפנות לקבוצה, אם נרצה, של הוגים, זרמים, שמביעה נאמנות למסורת, להלכה, ורוצה להתמודד עם המודרניות בצורות מאוד מגוונות, ואפשר לתאר את הזרמים האלה שהם מנוגדים אחד לשני ומתנגדים אחד לשני בארבעה מושגים או המשגות קטגוריאליות. הזרם הראשון, החרדי, האורתודוקסי, מנהל דחייה מוחלטת של המודרניות. אנחנו נעסוק בעוד מעט, וגם מייצר בעקבות זאת הגות יהודית הלכתית מאוד מסוימת, אבל שוללת. הרב קוק שדיברנו עליו לא מעט, בעמדה ממש הפוכה על העמדה החרדית האורתודוקסית, לוקח עמדה של הכלה. הוא בעצם מכיל את הרעיונות הבסיסיים ביותר של המודרניות לתוך השיטה המחשבתית שלו, ההגות שלו, וראינו את זה בהקשר של החילון, של הלאומיות, כל המרכיבים האלה של המודרניות, הם בעצם מוכלים לתוך תמונת העולם הדתית שלנו. אנחנו נדבר על עוד שתי גישות היום, של סולובייצ'יק, של הרב סולובייצ'יק, שרואה במודרניות איזשהו קו שמייצר מתח דיאלקטי, זה לא שלילה, זאת מתיחות, זו גם לא הכלה, זה מין מתח דיאלקטי פורה שעומד מול העולם היהודי. והאופציה הרביעית זאת אופציה של מידור. דהיינו ששומרים על המסורת באמצעות העובדה שממדרים את הקיום המודרני מהמסורת. לא שוללים אותו, לא חיים איתו באיזשהו מתח דיאלקטי פורה, לא מכילים אותו, ממדרים אותו כמשהו שיש לו קיום נפרד כשלעצמו. אנחנו נעסוק בעמדה הזאת בהקשר של המחשבה של ישעיהו ליבוביץ'. כך שיש פה ספקטרום של 4 גישות, השוללת, המכילה, הדיאלקטית יותר והממדרת, שאנחנו ננסה להקיף ולהבין, שוב, הכל בבחינת מבוא, אוסף מאוד מורכב של זרמים, אם הייתי רוצה לתאר אותם, שלפחות מה שמאגד אותם, זה נאמנות בסיסית להלכה,
שבה תהליכי המודרניזציה והחילון והלאומיות בעצם לא ערערו את המרכיב הזה של הקיום הדתי בהגות ובתודעה שלהם. אני נתחיל בעמדה השוללת. כשמסתכלים על ההגות החרדית, האורתודוקסית החרדית, נקרא לה עכשיו אולטרה-אורתודוקסית, כן, חרדית, רואים צומח זרם, שבמובן מסוים אי אפשר לתאר אותו כמסורתי, הוא מודרני, כי הוא נוצר בתגובה למודרניות על ידי שלילתה. פה אנחנו צועדים בעקבות יעקב כץ, שתיאר את האורתודוקסיה כתופעה מודרנית במהותה. והמרכיב חשוב מאוד שלה, אולי הראשוני שבה, זה שלילה ותחייה של ערך שנמצא מחוץ למסורת. זאת אומרת, אם יש כבר בחוץ, ברעיונות, בעולם שם בחוץ, יש אומנם דברים אינסטרומנטליים, מזגנים, מקררים, מכשירי טלפון, כל האיכויות הטכנולוגיות של המודרנית, אלה אינסטרומנטים טובים לחיים, אבל אין שם ערכים, אין שם תמונת עולם שמחייבת מבחינה דתית והשקפתית, שמחייבת אותך להתמודד איתה, לעכל לתוך העולם שלך חלקים ממנה. יש פה ריקון של הערך של המודרניות. אגב, זה בא לידי ביטוי למשל בשלילה מוחלטת של לימודי חול. היינו הרעיון שחינוך יהודי, שהקוריקולום היהודי יכול להיות בנוי מלימודי חול, שאינם לימודים של תורניים מובהקים. הדבר הזה הוא מסוכן, אין לו ערך והוא נשלל. כן? אז זה מרכיב אחד של שלילת הערך של מה שנמצא מחוץ למסורת, כדבר מפרה, מחייב וכו'. ואנחנו רואים את זה עד היום בעמדה החרדית של הסיכון וחוסר הערך שבלימודי חול, מדע, פילוסופיה וכו'. אגב, יכול להיות פה ושם לעניינים אינסטרומנטליים שצריך ללמוד אותם לפרנסה, אבל בטח לא כמשהו שהוא בעל ערך הומניסטי חשוב. הדבר השני שרואים אותו מתפתח מהמאה ה-19 ואילך, זה השינוי, הרעיון הזה שחדש אסור מן התורה, דהיינו התבצרות של הפסיקה, מתוך רתיעה מוחלטת של שינוי. אגב, גם כשהשינויים האלה הם בעצם לא שינויים בשום מובן במערך הנורמות של ההלכה, מקום הבמה בבית הכנסת, שאלות שהן נהיים סממנים של רפורמה, של תיקון הדת, שבהם מתבצרים, יש העלאה של כל האיסורים הקלים והפחות קלים לאותה דרגה של חומרה, עם הרעיון הזה של חדש אסור מהתורה. זה תפיסה הלכתית מאוד קשיחה, שהיא מאבדת או שוללת אולי מרכיב של דינמיות הלכתית שהיה תמיד להלכה, שבמפגש שלה עם הרפורמה, עם התיקון, היא הניסיון לתיקון דת, הניסיון לשלול מרכיבים שלמים של ההלכה היהודית כלא רלוונטיים בגלל הקדמה ההיסטורית. התגובה לזה מייצרת איזה מבנה הלכתי קשיח מאוד, שלא נזוז ימין ושמאל, והסיסמה שלו זה בעצם חדש אסור מן התורה. המרכיב הנוסף, השלישי, זה הרחבה של תחום הסמכות של הרב, של הפוסק, לתחומים לא הלכתיים במובהק. מה שמתקנה והלך וקיבל תאוצה, המושג של דעת תורה, לתלמיד חכם, לפוסק, לגדול הדור, יש איזושהי אינטואיציה או ידע שבא לו או מרוח הקודש או מהבנה פנימית של התורה, שבה הוא יכול לפסוק, להטיל מרות, על עניינים שהם לאו דווקא הלכתיים, כמו שאלות פוליטיות. אגב, שוב, גם זה רואים נגיד את הפנייה של התנועות החרדיות הפוליטיות למועצת גדולי התורה, עם מי ללכת לקואליציה, על איזה הסכם שלום כדאי או לא כדאי לחתום. מעורבות הלכתית, סמכותית,
של הפוסק בכל תחומי החיים, שהיא נגזרת מהמושג דעת תורה, שהוא הרבה מעבר ל4 חלקי שולחן ערוך, שקובעים את הנורמות הפוזיטיביות של ההלכה. צריך לזכור שקורה פה דבר מאוד מעניין, באיזשהו מובן פרדוקסלי, שככל שמצטמצמת הקהילה הנאמנה לתורה ולמצוות, והתהליך הזה כמובן קורה עם העזיבה הדי רחבה של יהודים את המסורת במאה ה-19 ובמאה ה-20, ככל שמצטמצם את הקהילה הזאת, גדל כוחו של הפוסק. יש פה איזה יחס הפוך, שאפשר להבין אותו כתופעה סוציולוגית ופסיכולוגית. צריך לזכור, גם פה יש איזו חריגה מהמבנים הבסיסיים, אולי היותר מסורתיים של הקיום היהודי בימי הביניים. זו תופעה מודרנית, המושג הזה של הרחבת תחומו של הפוסק, כי היהדות הימי ביניימית מכירה בהנהגה לא רבנית, לא הלכתית, של טובי הקהל, של הקהל כמוסד, שהיה מכריע בעניינים של מדיניות של הקהילה היהודית, שהם לא הלכתיים טהורים, היה גם כמובן מתקן תקנות, בענייני מיסוי ורכוש, היה לו מעמד שבעלי ההלכה הכירו בו, ולא רצו לערער עליו, אלא הכירו בו ככוח משמעותי, עם, במובן מסוים, עם התפוררות האוטונומיה של הקהילה גם, כגוף מכונן, כגוף מנהיג, יש עלייה או הרחבה של תחום הסמכות של הפוסק. דבר נוסף, רביעי, שמאוד חשוב בתמונה הזאת של האורתודוקסיה. זו בעצם הראייה של האחריות של הפוסק, האחריות הדתית, לפעמים אפילו החברתית של הפוסק, כמופנית רק לבני הקהילה הנאמנים. דהיינו, שאר האנשים שעזבו, כן, ילך חבל אחר הדלי, כן, עליתהו לרשע וימות, לפעמים ביטויים קשים. לפוסק אין אחריות ביחס להם. הם עזבו את הקהילה, הם כופרים, הם אפיקורסים, אולי אפילו אפשר לכנות אותם בצורה יותר מתונת תינוקות שנשבו, אבל אחריות של ממש, דהיינו בפסיקה, לקחת בחשבון את עולמם הדתי האפשרי, את מצבם, הפוסק מתנער מאחריות ביחס אליהם, מתוך ניסיון אדיר לשמר את הנאמנות לתורה ומצוות בתוך ים הסער המודרני הזה שבפניו הקהילה עומדת, והיא עומדת במצוקה ובהתקפה. כך שנוצרת, אם נרצה, בעקבות העלייה של המודרניות, נוצר דפוס של שלילה, שבמובן מסוים השלילה הזאת היא לא רק שלילה של מודרניות, היא פירוש מחדש, היא עיגון מחדש, היא אוריינטציה חדשה של ההלכה, של תפיסת הפוסק, של היחס לערכים חיצוניים, של אחריות קהילתית יותר רחבה, שאגב, וזה ההקשר החמישי, תחייה גם של הלאומיות היהודית כמשהו שראוי לשתף איתו פעולה. יש פה אגב ספקטרום מסוים מהעמדה של סאטמר, מונקאץ', כן, יש לנו חיבור של הרבי מסאטמר ויואל משה, שמתאר את העלייה של הלאומיות היהודית, לא רק משהו שלא ראוי לשתף איתו פעילה, אלא כמין אקט סתני, כמין סוג מסוים של ניסיון, שכל מגע איתו הוא מסוכן. יש לנו עמדות יותר מתונות בתוך העולם הזה של אגודת ישראל, של העולם החרדי הציוני, שאומר אנחנו משתפים פעולה עם הלאומיות היהודית, בעיקר כשהיא הצליחה, גם כמובן במדינת ישראל, בבחינת מה שהרב שך היה אומר, גלות ישראל ביד ישראל, או שאלו פעם את רב חיים רוג'ינסקי, אחד מגדולי התורה, האם יהודי חרדי צריך להיות נאמן למדינת ישראל או לחוקיה? הוא אומר, כן, יש לנו הלכה שאסור למרוד באומות, זאת גם אומה. יש ראייה, וצריך להבין את זה לעומק, שהפרויקט הלאומי היהודי המודרני הוא
תנועת שמד, אם נרצה, הוא מציע אלטרנטיבה של זהות יהודית מודרנית שאינה תלויה בתורה ומצוות, אלא בזיקה לאומית, בסולידריות היסטורית, בשפה, בכל המרכיבים של הזיקה הלאומית שדיברנו עליהם, זה דבר אחד. והדבר השני זה שהתנועה הלאומית היהודית נטלה את גורלה בידיה, ובזה היא ערערה את הרעיון ההיסטורי, את התפיסה ההיסטורית המסורתית של היהדות, שבעניינים האלה של גאולה אנחנו צריכים לחכות עד לביאת גואל, על ידי הפעולה השמימית שתושיע אותנו מהגולה. עכשיו אני רוצה להזכיר פה דבר מאוד חשוב גם לקורס שלנו. התמונה הזאת של עלייה של אורתודוקסיה, שהיא מאוד חזקה במרכז אירופה, מזרח אירופה, היא מאוד לא מאפיינת את יהדות המזרח, ואני רוצה פה לתאר את התמונה האחרת שעולה מגדולי הדור, בעלי ההלכה הגדולים של יהדות המזרח, שעומדים מול המודרנה בצורה אחרת, ובמובן מסוים ממשיכים את הדפוסים המסורתיים, הפרה-אורתודוקסיים בעולם שלהם. אני רוצה פה באמת לתת תמונה ששוב, היא בבחינת מבוא, לעולם שלם שמן הראוי להעמיק בו וללמוד אותו. ניקח את הנושא הראשון של השלילה של הערך של לימודים כלליים, של ערכים, חובות מוסריות בלתי תלויות במסורת, היצירה ההומניסטית האנושית הרחבה. אדם, דמות הלכתית מאוד חשובה, שנולד ב-1834 בבגדד, הרב יוסף חיים, שנקרא בן איש חי, דמות מרכזית בעולם הזה של יהדות בבל, שדמות ההלכה החשובה ביותר, שנים היה שם הדמות המרכזית, נפטר ב-1905, דמות מאוד, מאוד חשובה, סמכות הלכתית שמתייחסים אליה בהערצה עצומה בקהילה בבגדד. כשנפתח בית ספר כי"ח, כל ישראל חברים, נושא בן איש חי, דרשה, שבה הוא מתאר מסורת שלמה של לימודי חול, בצד לימודי הקודש, של שפה, של חשבון, של תרבות, שהיא נראית לו מרכזית וחשובה, הוא מעודד אותה אגב בבית הספר למל שנפתח פה בירושלים, על אפם וחמתם של רבני היישוב הישן האשכנזים, שלא רצו שיהיה פה בית ספר שמלמד לימודי חול. באישור והסכמה של הרבנים הספרדים, משום שהם לא מתנסים או לא מעוניינים להתנסות במודרניות כטראומה שיש להתבצר מולה, בשום מובן שהוא. אגב גם, כך באותו הקשר עצמו, דמות חשובה מאוד, גם בעולם של יהדות ספרד, רבה של ג'רבה בתוניס, הרב משה כלפון הכהן, יליד 1874, נפטר ב-1950. בעל הלכה עצום, פוסק חשוב, כותב קונטרס שאני, אף אחד, נגיד ככה, מהקולגות שלו, מהרבנות המקבילה של האורתודוקסיה, המרכז אירופאית, לא היה מעלה על דעתו לכתוב קונטרס כזה. הוא כותב בעקבות מלחמת העולם הראשונה. איזה חיבור, שבו הוא מציע תיקון עולמי אוניברסלי, לא ברמה של איזו תפיסה משיחית, אלא קשור בהתעוררות של רעיון חבר הלאומים וכו'. והוא מתאר הקמה של בית דין עולמי,
בעל סמכויות. אגב, בין יתר הסמכויות, אני אקרא באחד הסעיפים של ההצעה הזאת, זו הצעה מאוד מורחבת, בית דין בינלאומי שיכריע על סכסוכים בין אומות, שיטיל עליהם מגבלות בצבירת נשק, שיפסיק את אפשרות המלחמה. והוא מתאר גם שלבית הדין הזה יש סמכות לטפל ביחסים בין כל מדינה ואזרחיה שלה. והוא אומר, השגחה מעולה ונשמרת מאוד, תהיה גם כן, זאת אומרת, בית הדין הזה ישגיח, לבל תשאוף שום ממשלה ואומה, להעיק ולעצר על זולתה בנוגע אל הדת ושנאת גזע. באומרה ובהבליעה את מטרתה בחוקי המדינה. דהיינו, וכל דבר או קטן, כל דבר קטון וגדול, בזה הרישיון הגמור, המשוחרר והמודרר והחירותי, נתון לכל קטון וגדול. להציע המחאות בזה לפני בית הדין הגדול, לחקור ולתקן על צד היותר טוב ונאות. יש לנו פה איזה רעיון, שאותו בית משפט עולמי, אותו בית דין עולמי, יוכל להתערב, להגביל את אפשרויות של מדינות ריבוניות, להפלות ולרדוף אזרחים על בסיס של השתייכות דתית וגזעית, ושהאזרחים של המדינה הזאת יוכלו לפנות אל בית הדין הזה, והוא יכפה את מרותו על המדינה. ואנחנו רואים דבר שנראה בהקשרים שונים של הפסיקה הספרדית, תחושה של בסיס, תשתית אוניברסלית מוסרית משותפת, שהיא רלוונטית לכל בני האדם באשר הם, ושממנה בעל ההלכה שואב מקורות ויוצר גם מתוכה בלי לשלול אותה. זאת אומרת, כל רעיון השלילה של הערך שם בחוץ הוא זר למכלול הפסיקה הזאת. אגב, גם בתחום, וניקח דוגמה נוספת, אחרת, מאוד מעניינת, מפוסק אחר, שהוא עצמו דמות חשובה מאוד בהלכה הספרדית, וגם בתולדות הרבנות בארץ ישראל. אני מדבר על הרב בן ציון חי עוזיאל. הרב עוזיאל שהוא יליד ירושלים ב-1880, שהיה גם לימים רבה הראשי הראשון של מדינת ישראל, של ישראל, של היישוב, הרב הספרדי, בצידו של הרב קוק. הוא נפטר ב-1953. והרב עוזיאל, הנה דוגמה שקשורה אגב בתפיסת ההלכה ומושג חדש אסור מן התורה. הרב עוזיאל עוסק בשאלה של תפיסת הבחירות, בשאלה של זכות הבחירה לנשים. הוא רבו של היישוב, השאלה עכשיו, במוסדות היישוב יש בחירות, ועולה השאלה של האם לנשים תהיה זכות בחירה. צריך לזכור שבדמוקרטיות האירופאיות, זכות הבחירה לנשים נחקקת במאה ה-20, תקופה מאוד מאוחרת, היישוב באיזשהו מובן גם מקדים חלק מהמהלכים האלה, ופונים אל הרב עוזיאל ואומרים, מה דעת ההלכה בעניין? והוא אומר, פה הוא מתאר את השאלה, והוא אומר, שאלה זו הייתה לסלע המחלוקת בארץ ישראל, ומפניה הזדעזעה ארץ ישראל כולה, וכרוזים ואזהרות, חוברות ומאמרים בעיתונים נתפרסמו חדשים לבקרים לאסור את השתתפות הנשים בבחירות לגמרי. אלה סמכו דבריהם על דין תורה, ואלה על שמירת גדר המוסר והצניעות, ואלה על שלום הבית המשפחתי, ודעת כולם, עכשיו הוא אומר, הייתה נשענת על אותה ההגדה, חדש אסור מן התורה. הוא אומר, יש ריאקציה, באמת הייתה ריאקציה אדירה בין בעלי ההלכה, אגב, כולל הרב קוק, לאסור את זכות הבחירה לנשים. מה שעמד בבסיס הטענה הזאת, זה תיקון, זה אישור חדש של ההלכה לדברים שלא שיערו מאבותינו, ואנחנו על זה
לא מוכנים לוותר. וכשהרב עוזיאל בא לעסוק בבעיה הזאת, הוא אומר יש לה שני צדדים, הוא אומר השאלה אם אנשים צריכות לבחור, השאלה אם אנשים יכולות להיבחר, והוא עוסק בזכות הבחירה של נשים. הוא אגב גם מעודד ומאשר את הזכות של האישה להיבחר. הוא עוסק בזכות הבחירה. הוא אומר על הראשונה, על זכות הבחירה, לא מצאנו שום יסוד ברור לאיסור. ואין הדעת מקבלת לשלול מאנשים זכות אישית זו. כי הלא בבחירות אלה מרכיבים אנו אלופים לראשנו, ונותנים איפוי כוח לנבחרינו לדבר בשמנו, לסדר את ענייני יישובנו ולהטיל מיסים על רכושנו. ואנשים בדרך ישר או בדרך אי ישר, מקבלות עליהן מרותם של נבחרים אלה, ונשמעות להורותיהם וחוקיהם הציבוריים והלאומיים. ואיך אפשר לתפוס החבל בשני קצותיו? ראשון, להטיל עליהם החובה המשמעתית של נבחרי העם, ולשלול מהם זכות בחירתה. יש פה, כל רעיון הדמוקרטיה הוא זה שאתה מחויב לריבון בגלל שאתה הסכמת ובחרת בו שהוא יהיה הנציג שלך. הוא אומר, איך ייתכן להטיל את מרות השלטון על נשים בלי לאפשר להם את הזכות לבחור אותו? ואם יאמרו לנו להוציאה מכלל הבוחרים מפני שדעתם קלות ואינם יודעות לבחור בראויים לעמוד בראש הציבור, כאילו לנשים יש איזה כושר שיפוט נמוך יותר. אף אנו נאמר, אם כן נוציא מכלל הבוחרים גם את האנשים שהם קלי הדעת, שלא יחזרו לעולם מקרב הארץ. זאת אומרת, התופעה הזאת של חוסר יכולת שיפוט היא קיימת אצל גברים, אצל נשים כאחד. ואולם המציאות מטפחת על פנינו, מראה לנו שגם בעבר וגם בתקופתנו זו, נשים בנות השכלה ודעת הם כאנשים. לישא וליתן, למכור ולקנות ולנהל את ענייניהם באופן הכי טוב. יש פה שלילה של הרעיון שחדש אסור מן התורה כאיזה רעיון, והיפתחות לרעיון שהוא ביסודו אולי אחד המאפיינים העמוקים ביותר של המודרניות שעוד נעסוק בו, כן? התהליך של מעמד שוויון, מתן זכות שווה לנשים, כולל אגב הזכות של נשים להיבחר. תראו פה ויכוח שמתנהל בתוך המפלגות החרדיות, האם לשתף נשים ברשימות שלהם. הרב עוזיאל, שהוא פוסק ספרדי מרכזי, הדבר הזה ודאי שראוי שיעשה והוא לא שולל אותו. אז יש לנו פה דוגמה של רבנות ספרדית, אגב, שרואים אותה בתחומים שונים של פסיקה, שהיא רואה בהלכה מערכת שיכולה להקל לתוכה שינויים, בלי כמובן לשלול אותה או לעקור אותה, כמו שהיה תמיד בתולדות ההלכה. אגב, הנה התבטאות אחרת, מאוד מעניינת, של פוסק יותר מאוחר, פוסק ספרדי חשוב, הרב חיים דוד הלוי, שהיה רבה הראשי של תל אביב בשנות ה-70. וכשהוא מתאר את תפיסת ההלכה שלו, את הגות ההלכה שלו, הוא מתאר מהי הלכה, והוא אומר, אך מקום איתנו לשאול, כיוון שברור ביותר שכל חוק או תקנה אינם יכולים להחזיק מעמד זמן רב מפאת השינוי בתנאי החיים. וחוק שהיה טוב לשעתו אינו מתאים אחרי דור או יותר, וטעון תיקון או שינוי וכדומה. כיצד תורתנו הקדושה נתנה לנו חוקים ומשפטים צדיקים מלפני אלפי שנים, ואנו ממשיכים לנהוג לפיהם עד היום, ואף נמשיך עד סוף כל הדורות. כיצד קרה שאותם חוקים היו טובים לשעתם וטובים עד עצם היום הזה? אמנם, ודאי שהקדוש ברוך הוא נותן התורה, הוא צופה ומעיד עד סוף כל הדורות, ונתן לנו תורה שתתאים עד סוף כל הדורות, אבל ודאי שחובתנו להבין כיצד. ומכאן שדבר זה היה אפשרי רק משום שניתנה הרשות לחכמי ישראל לדורותיהם, לחדש חידושי ההלכה
על פי השינויי הזמנים והמקרים, ורק בזכות זה נתאפשר קיומה של תורה בישראל, ויכולים היו ללכת בדרך התורה והמצוות. זה מאוד מעניין. במקום הריאקציה האורתודוקסית, המזרח אירופאית, מרכז אירופאית, להגיד, הדרך היחידה לשמור את ההלכה זה לא לחדש בדבר. יש פה עמדה אחרת שאומרת, מה שמאפשר את המשכיות ההלכה הוא הדינמיות שלה. הוא העובדה שניתן כוח לחכמים, לחדש, לתקן, דברים שלא היו קודם, והחידוש והתיקון הוא חלק מהשמירה של ההמשכיות והנצחיות של ההלכה. יש לנו פה שלילה של רעיון מאוד מרכזי באורתודוקסיה המודרנית, דהיינו בריאקציה האורתודוקסית, של חדש אסור מן התורה, אצל הרב עוזיאל, אצל הרב חיים דוד הלוי, בעולם של יהדות ספרד. אגב, דבר מאוד מעניין שהוא נכון גם לתוך העולם הזה של יהדות המזרח. וזה שהפסיקה של יהדות המזרח, של גדולי התורה של הספרדים, היא מעולם לא ראתה את עצמה מוכוונת רק לקהל, רק לאותם יהודים שהמשיכו להקפיד על קלה כחמורה. כן? אגב, אותו הרב עוזיאל, כשיש לו דיון מאוד מעניין בנושא של גיור, באה עליו בעיה ידועה בהלכות גרות, יהודי שנשא לו יהודייה, גם נולד להם ילד, הלא יהודייה רוצה להתגייר. ברור שבאיזשהו מובן היא רוצה להתגייר בגלל שהיא נשואה כבר ליהודי. והרב עוזיאל מקבל אותה ואומר, חייבים אנחנו לקבל גרים כאלה. יש לה הרי ילד, והילד הזה הוא קורא לו זרע ישראל, למרות שאי אפשר להגדיר אותו כיהודי במובן הקלאסי לפי ההלכה, כי אמו לא יהודייה כשהוא נולד. אבל יש לו אחריות לאב, אחריות לילד, והוא מקבל אותה כגרה, ואגב טוען שקבלת מצוות, הרעיון הזה של קבלת מצוות, הוא לא מעכב את הגיור. אדם יכול להיות יהודי, בגלל זה הוא חייב במצוות, אבל קבלת מצוות היא לא הגדרה. עצם הרצון להשתייך לעם היהודי ולכלל ישראל, היא זאת שהופכת את האדם הזה לגר או לגיורת, ומצרפת אותו לעם היהודי. אגב, בפסיקה, או בחלק מהפסיקה, פה צריך להיות זהיר, יש פה גוונים גם בתוך העולם של היהדות המרכז אירופאית האורתודוקסית, אבל יש לנו פסיקה, לוקחים דוגמה של אחד הפוסקים המרכז אירופאים, בתקופתו של הרב עוזיאל, פחות או יותר. הרב ברייש, למשל, שדוחה לגמרי גרים שלא יקבלו עליהם מצוות, והוא אומר את הדבר הבא, דבר שלא היה עולה על דעתו של הרב עוזיאל להגיד, שהיהודי הזה בעצם, כשהוא מצטרף לעם ישראל, אנחנו יודעים שהוא לא ישמור שבת וכו' וכו', לכן הגיור הוא לא גיור, אבל הוא אומר דבר עוד יותר חריף. הוא אומר, לאיזה קולקטיב הוא מצטרף? הקולקטיב שאליו הוא מצטרף הם מה שנקרא רק יהודים לאומיים. הם עצמם לא שומרים שבת ולא מקיימים מצוות. כך שהגיור הזה היא פעולה חלולה ריקה של מעבר אל קולקטיב שהיהדות ההלכתית לא מכירה בו. אנחנו רואים מהעמדה של הרב עוזיאל. אחריות יוצאת דופן לכלל ישראל, שאינה מצטמצמת רק לקהילת הנאמנים, שומרי המצוות, מקפידים קלה כחמורה. אגב, העניין הזה בא לידי ביטוי בפסיקות אחרות של בעלי הלכה ספרדים. ניקח דוגמה נוספת, מאוד מעניינת, של דמות מאוד חשובה בפסיקה הספרדית. הרב יוסף משאש. יוסף משאש היה יליד מרוקו, ממקנס, שעלה לארץ יותר מאוחר, היה דמות רבנית מאוד חשובה במרוקו, וכן נפטר ב-1974.
נולד ב-1892. והרב משאש יש לו תשובה מאוד מעניינת על השאלה של יחס לחילוני, יהודי שלא שומר שבת, מחלל שבת בפרהסיה. והשאלה, מה עושים? מה עושים עם היהודי הזה שהוא מחלל שבת בפרהסיה? מה המעמד שלו? זאת בעיה מאוד הלכתית מאוד סבוכה. היא אגב מסתבכת בתקופה המודרנית, כי בתקופה הפרה-מודרנית, בימי הביניים, יהודי שעזב את היהדות, הצטרף לנצרות. יש לנו פה תופעה מאוד מורכבת של יהודים שעוזבים את היהדות במובן של שמירת תורה ומצוות, אבל הם נאמנים לעם ישראל במובן הרחב של המילה. והשאלה שמטרידה את הפסיקה, מה המעמד שלהם? ויש שאלה, יש עמדה שמופיעה בתלמוד, שיהודי שמחלל שבת בפרהסיה, יינו יין נסך, אם הוא נוגע ביין אי אפשר לשתות אותו. והרב משאש באחת התשובות שלו מתמודד עם השאלה הזאת ואומר את הדבר הבא, מאוד מעניין. הוא אומר, אמנם מצינו להם תקנה ממקום אחר לשאלה הזאת של יינם של מחללי שבת בפרהסיה. והיא, כי בעוונותינו שרבו להאריך גלותנו. רבים עתה עם הארץ המחללים שבתות השם ומועדיו. ורוב מסענו ומתננו הוא עמהם. ותמיד עמנו בחברה. נכנסים לבתינו ונכנסים לבתיהם. ולא יש סעודה ומשתה של מצווה ושל רשות גדולה וקטנה, שלא נשב עמהם יחד. ובפרט בבתיהם. בזבת עבד, בזבת הבת, זה חגיגת בת המצווה של הבת. ובעוד ברית, סליחה, חגיגת הלידה של הבת, זבת הבת. ובעוד ברית, ופדיון הבן, ובחתונות. אנחנו חיים כקהילה אחת. אגב, זה היהדות המזרחית שהיא אורגנית, היא לא נפרדת, היא לא מפרידה את מצונה. הוא מתאר קיום אורגני של קהילה משותפת, שומרי מצוות ושאינם שומרי מצוות. ואם נבוא לאסור מגעם ביין, אפילו ברמז קל ובתנועה קטנה, נצא לריב מהר, ונבעיר את אש המחלוקת עד לב השמיים, ונגרום נזק גדול בידינו לעצמנו על ידי איבתם ושנאתם. ואפשר שיבעטו אפילו במעט מצוות שעושים, ויכפרו בכל חלילה. ולכן ראוי להקל בדבר, ואפילו מפני השלום לחוד, שגדול כוחו, שמחשש המחלוקת, התירו לדחות איסור דדבריהם בקום ועשה, דהיינו איסור של החכמים בקום ועשה, ודאורייתא איסור מן התורה בשב ואל תעשה, וכל שכן באיסור זה שהוא כאן. זאת אומרת, יש פה עמדה של אחריות של הפוסק לקהילה שלמה, שבו היהודי שאינו שומר שהוא חלק אורגני מהקהילה שלו, והוא לא מעוניין לייצר את המחיצות החברתיות בין קהילת שומרי המצוות והקהילה שאינה שומרת מצוות. ומכוח השלום, חוץ מטיעונים אחרים מעניינים שיש לו, הוא אומר, אנחנו לא יכולים להטיל עליהם את האיסורים האלה של איסור במגע יינם וכו' וכו'. אנחנו רואים דבר מאוד מעניין בהגות ובהלכה של בעלי ההלכה הספרדים, התגובה שלהם למודרניות היא שונה לחלוטין מהזרם השלילה החרדי האשכנזי. וזה נובע מהעובדה מכמה עובדות היסטוריות, זה נובע מהעובדה שאין תנועה של רפורמה של הדת מבפנים בעולם הספרדי. ולכן גם אולי אין תגובת נגד ריאקציונית. וזה נובע גם מהעובדה שזאת יהדות שחיה בצילו של האסלאם, ולא בצייה של הנצרות, כך שהמגע עם הסביבה הוא שונה באופן מהותי.
וזה נובע בסופו של דבר מאיזשהו טמפרמנט הלכתי, מסורתי, הרבה יותר עמוק. דהיינו, אפשר להגיד, העולם הזה משמר יסודות מסורתיים הרבה יותר עמוקים מאשר האורתודוקסיה האירופאית, האולטרה-אורתודוקסיה האירופאית, עם המבנה שהיא מייצרת. אנחנו מכאן נעבור לתגובות אחרות. אנחנו כבר עסקנו בתגובה השנייה שהיא לא התגובה השוללת, אם נרצה התגובה המכילה של הרב קוק. אנחנו מכאן נעבור לשני הוגים אורתודוקסים נוספים, שמתייחסים, אורתודוקסים אני מתכוון עכשיו פה במובן של מצהירים גם בחייהם וגם בהגותם על נאמנות שלמה להלכה. ומתמודדים עם המודרניות באופן אחר, בהגות מאוד מקורית ומעניינת של שמירה או על מתח דיאלקטי עם המודרניות או על מידור.